יש לנו עכשיו פאנל ואני מבקשת ממר עמית בן צור, מנכ״ל יסודות, דוקטור שירה עפרון מהמכון למחקרי ביטחון לאומי, ה-INSS, עורכת הדין נעמה קאופמן פס, מנכ״לית משרד החקלאות ופיתוח הכפר, ודוקטור ורד קאופמן שריקי מאוניברסיטת אריאל בשומרון. בבקשה לעלות לפאנל, וגם דוברי הסשן, דוקטור דורית ניצן, את עולה בחזרה לבמה, ולירון לא עולה, נכון? לא. אוקיי, אז דורית מצטרפת. אני אתחיל בינתיים את השאלה, אני רוצה את השאלה הראשונה, נעמה, אני אתן לך זמן לענות בעריכות, אני רוצה אבל את השאלה הראשונה להפנות לדוקטור שירה עפרון, שתיתן לנו קצת, אני אשמח אם תדברי קצת על ההקשר האזורי של ביטחון מזון ומערכות מזון מקיימות. שירה, בבקשה. טוב, תודה רבה על ההזדמנות להיות פה עם באמת המומחים הגדולים בארץ לנושא ביטחון מזון. אני רק אומר, עכשיו אני ב-INSS במכון למחקרי ביטחון לאומי, אבל אני בעיקר מתמקדת בנקסוס שבין שינוי האקלים לביטחון לאומי, עובדת על זה כ-15 שנה, בעיקר בארצות הברית, גם של סוכנויות מודיעין אמריקאיות וגם של חיל האוויר האמריקאי. ביטחון מזון, לפחות בארצות הברית, נתפס כגורם של משפיע על הביטחון הלאומי, לא במובנים של חוסן ובמובנים הרכים יותר, אלא דווקא במובנים הצרים ביותר של ביטחון לאומי, כי זה יש לנו, אנחנו רואים קורולציה בין עימותים, סכסוכים אלימים, תחרות על משאבים. רק לשם גילוי נאות, רם בן ברק עזב, אבל אני מייעצת היום למערכת הביטחון, על הערכות מערכת הביטחון משבר האקלים, ובגלל זה אני כן חושבת שחשוב לדבר על השכונה. כי ראינו את ההגדרה פה של ביטחון מזון, מה זה אומר בעולם, ואנחנו מדברים על כמות ואיכות ואקסס, גישה ומחירים, וכל אחד מהדברים האלה באזור שלנו הוא בעייתי, אני מדברת ישראל, אז אני רק אזרוק כמה מספרים, יש פה 460 מיליון איש במה שנקרא מינה ריג'ן, מידל איסט ונורת אפריקה, מזרח התיכון וצפון אפריקה, 55 מיליון מהם נחשבים היום בתת תזונה, אז אוכלוסיית האזור היא 6% מהעולם, אבל היא מייצגת 20% מהאנשים שסובלים ממה שנקרא אי ביטחון תזונתי חמור, acute undernourishment. המצב יותר גרוע באזורי עימות, 83% מאוכלוסיית תימן סובלת מאי ביטחון תזונתי. סוריה, אנחנו באיזו תחושה שהמלחמה שם נגמרה, 12 מיליון סורים, 12 מיליון סורים ב-2021 נזקקו לסיוע מזון והם סובלים מתת תזונה, וזה פה על הגבול שלנו. מבחינת האתגרים שאנחנו מדברים עליהם באזור, אז אפשר לדבר על כמה, כמובן היעדר מים, זה אחד מהאזורים הצריכים ביותר בעולם, ועם שינוי אקלים רק יגבירו את זה, עליית הטמפרטורה, כשאנחנו מדברים על שינוי אקלים שוב, אתם אולי שמעתם, העולם מנסה להפחית פליטות גזי חממה כדי להגביל את עליית הטמפרטורה, טמפרטורה למעלה וחצי מעל העידן הקדם תעשייתי. אנחנו באזור פה כבר במעלה וחצי מעל, ונגיע כנראה ל-4 מעלות בתרחיש חמור אך לא בלתי סביר. יש פה גם אתגר דמוגרפי של גידול אוכלוסייה מאוד מאוד מהיר, ואיור מהיר עם קצב גידול מזון שלא מדביק את קצב הגידול באוכלוסייה, כולם פה עושים המון ילדים, כולל אצלנו. יש פה בעיה של איכות מזון, אני חושבת שהמספרים שיעור מאוד גבוה, אני צריכה להסתכל על המספרים מדויקים, מהקלוריות מגיעות ממוצרי חיטה, זה לא מתרגם כמובן לאיכות של מזון. כן, כן, אבל אני מדברת, 50% מהקלוריות של צעירים, אני מדברת על מדינת ישראל, אני מדברת על מדינות האזור, אני מדברת על מצרים, ירדן וזה, זהו. ואז אנחנו נמצאים באזור שיש בו בעיה כפולה, שמצד אחד יש לנו אי ביטחון כרוני, ומצד שני יש לנו אוביסיטי בשיעורים מאוד מאוד גבוהים במדינות האזור, והדבר הרביעי, ואני אסיים בזה, זה התלות הגדולה של מדינות האזור, בגלל שאין פה יכולת לייצר מזון בכמויות האלה, ובטח לא חיטה, שהמזון תלוי בה, ביבוא. הוזכרה פה אוקראינה, רוסיה, רק לסבר את האוזן, בין 70, המספרים קצת קשה להעריך אותם נכונה, כי הדאטה לא מדויק, אבל בין 70% ל-80% מהחיטה במצרים, יבואנית החיטה הגדולה בעולם, עם 100 מיליון איש, שצריכים לספק להם 100 מיליון פיתות ביום, מגיע מאוקראינה ורוסיה. וזה לא רק זה.
עכשיו, למה זה צריך לעניין את ישראל? כי, שוב, וזה מה שבוסס מזמן, אנחנו מדברים על הקשר ההדוק בין ביטחון תזונתי וביטחון לאומי, והתפיסה הזו שישראל תישאר איזה וילה בג'ונגל, היא מוטעת גם בסיפור הזה, כי החוסן שלנו יוכתב מהחוליות החלשות באזור, וזה לא איזה משהו שהוא ככה ארטילאי ותיאורטי שאפשר לזרוק, אני רק רוצה להזכיר את הדוגמה שהייתה בחמישי באוגוסט 2010, פוטין הטיל אמברגו על ייצוא חיטה מרוסיה, אז זה לא היה בגלל מלחמה, זה היה בגלל בצורת, חסרת תקדים, אוקראינה כבר, אוסטרליה היו שריפות, סין קנתה את כל החיטה בערך בעולם, כי היא נכנסה לפאניקה, מדינות האזור לא הייתה אפשרות להתחרות בשווקים העולמיים, במוזמביק עלה מחיר החיטה אז בפחות משנה ב-90%, גם במצרים, במדינות האלה, ואם אתם זוכרים, אנחנו מדברים היום על המחאות שהיו אז, בכיכר תחריר, החזיקו כיכרות לחם, החקלאי, המוכר בשוק בתוניסיה שהציט את עצמו, זה היה בין השאר, לא רק, האזור יש לו המון בעיות, אבל גם על עליית מחירי המזון, וזה הביא לטלטלה אזורית חסרת תקדים, שהשפיעה על הביטחון של ישראל במובנים הצרים ביותר. אני לא חושבת, ואולי יהיה לנו זמן לדבר על זה, אני לא חושבת שאין מה לעשות. יש מה לעשות, וישראל יכולה לסייע פה, אבל צריך לטפל בחולאים אמיתיים של האזור, שקשורים בתקציב, במשילות, בחקלאות, בחקלאות שהיא מותאמת ולאזור, ויש לה ניהול תקין של משק המים, וקונסטלציה אזורית שהיא מרבות הדדית, שחסרה לנו מאוד היום, ואם יהיה זמן אפשר להרחיב את זה. תודה רבה שירה. נעמה, אני רוצה לעבור אלייך. עלו פה המון שאלות לגבי היכולת שלנו לייצר מספיק מזון, בעיקר בעיתות של משבר, הבעייתיות של יבוא מזון שהמשרד מקדם עכשיו. אני חייבת להגיד שראיתי גם פרסומת על זה שאנחנו נוכל לאכול אבטיחים גם בחורף ואוכמניות גם בקיץ, בתור מדיניות שהמשרד מקדם, אז אני אשמח לקבל התייחסות שלך, איך הדברים שהמשרד החקלאות מקדם היום, מסתדרים עם הגישה המערכתית של מערכות מזון. אני חייבת להגיד שיש לי כל כך הרבה מה להגיד, ביחס לשעה וחצי שאני פה, ולכמה מהדברים שעלו, שחלקם אנחנו כמובן מאוד מתחברים, ואני אצטרך לעשות את זה בפאנל, אז אני מתנצלת בפני החברות והחבר, עמית. אני אשתדל לענות על הכל, ואם לא, אני אשמח להרחיב אחר כך. העיסוק בביטחון המזון במשרד החקלאות הוא על השולחן מהדקה הראשונה. אנחנו עושים גם עבודה שלנו, מאוד מעניין העבודה שהתחלתם לעשות ביסודות, ונשמח גם לראות אותה, אז יהיה בזה סוג של הליך מאוד מאוד רחב עם שיתוף ציבור. כאשר משרד החקלאות עוסק גם בהיבטים העמוקים של שינוי האקלים, אנחנו הגענו למשרד, וחייבים להגיד את זה פה, הרבה מאוד שנים לא עסקו בדברים האלה. זאת אומרת, אנחנו באים היום, ובדרך כלל מצפים מכל ממשלה, אתם רואים את זה בפופוליזם בהרבה דברים. מה אתם עושים היום ואיך הכל קורה? הדברים האלה הם תהליכי עומק שלא נעשו שנים, מחייבים התייחסות. הגעתי למשרד שבו פרופסורים גדולים ומאוד משמעותיים בישראל באים ואומרים לי, את מבינה שהצפון כבר מתייבש, זאת אומרת, אנחנו כבר שם, חצי מעלה ואי אפשר לייצר בישראל מוצרי חקלאות. ועל אף מה שנאמר פה, רפורמה בחקלאות, ואני באמת, אני שומעת סיסמאות כל היום, ופרסומת על אננס בחורף וכאלה זה חמוד, אבל הרפורמה בחקלאות עוסקת ברפורמת עומק, שמטרתה לחזק את החקלאות הישראלית. התקציבים האלה לא הגיעו באולי 15 שנה האחרונות לחקלאות. לא למחקר ופיתוח, אנחנו על ידי מחקר ופיתוח של לפני 15 שנה, הרי מחקרים זה דבר ארוך טווח. לא תוכנית עבודה של המדען הראשי במשרד ושל מכון וולקני שמתמקדת בשינוי האקלים, קיימות. כמובן, נעשו פעולות, אבל זה פעולות ולא תוכניות ממש אסטרטגיות, כמו שאנחנו עושים היום עם התמקדות עמוקה בנושאים האלה, בתוכניות העבודה ובאסטרטגיה של המשרד. ולא תקציבים, לא תקציבים להערכות של חקלאים, אז הדיבור הזה בסיסמאות לא באמת מרשים אותי, ולהגיד רפורמה רעה, חקלאים, ואנחנו שוב בשיח נוסף, אני מבדילה בין לובי חקלאי לבין מה שהחקלאים צריכים,
אני מבדילה בין אינטרסים שממשלה שומעת בהרבה מאוד מקרים, אינטרסים מגוונים, לבין ההחלטות שממשלה צריכה לקבל גם אם הן מעט קשות. וממשלה צריכה לשקלל בין אינטרסים שהיא שומעת מגופים שונים שמייצגים חקלאות, חקלאים או לובי חקלאי, לבין מה שצריך לעשות בפועל. ועל אף מה שתשמעו, תקראו, ואפילו הבוקר ראיתי בעיתונים, כל התקציבים של הרפורמה נמצאים בתקציב משרד החקלאות, וחלק מהסיבה שחלקם עוד בתהליך של הוצאה זה רק בגלל השיח הזה שמבקשים באמת לעשות ושלהוציא אותו בהסכמה. גם תקציבים לתמיכה ישירה וגם תקציבי מחקר ופיתוח וגם מענקים, חלקם אני התחלתי בכל זאת לשחרר על אף השיח, כי אני פשוט חושבת שהשנה מתבזבזת, אנחנו תכף בדיוני תקציב הבאים, וכל ה-2.7 מיליארד שקל שאתם שומעים עליהם הם תקציבים קיימים, לא היו מעולם וכעת יהיו בחקלאות, בהשקעות אדירות, כשאני תמיד פתוחה ותקציבים יוצאים מדי שנה, גם לשיח עם חקלאים על לאן צריכות ללכת ההשקעות האלה. העובדה שבישראל חייבים לדבר על הסטגנציה, גם ביצור החקלאי, דיברת קצת בביטחון המזון על הנושא של מהו ביטחון מזון, למשל, אם אירופה מעודדת גידולי קינוע, גידולים חלבונים, גידולים בריאים, או גידולי קטניות, שזה מן הסתם חלק מהמסרים שיצאו מהצוות, ולעומת זאת, מה הישראלי אוכל וצורך, למשל, ירקות הסלט, שניתנו להם דגשים, וזה יצא מלמטה, זאת אומרת, מהמשרד, מהשטח, באו ואמרו לנו, תקשיבו, לא מייצרים מספיק עגבניות ומלפפונים לשטח, יש לי תוכניות ספציפיות שעם תקציבים אדירים, גם במופים יישומיים, גם במחקר ממש, מחקר עמוק יותר וארוך טווח, וגם בהשקעות הקונקרטיות של רכש ציוד, כי לא מייצרים פה מספיק עגבניות. התלות של ישראל במזון היא לא נולדה היום, לא נולדה היום. התלות שלנו בנושאים של חיטה, וכשאני חושבת אסטרטגית, אני גם חושבת מה יקרה אם אני צריך לזרוע יותר חיטה עם המצב באירופה יימשך, עד כדי כך. ובסוף המזון של הבעלי חיים, שאנחנו תלויים בו באופן מוחלט, לא המצאתי את זה. חיטה אגב היא לא ברפורמה בכלל, ולכן יש מוצרים שהם יצאו מהרפורמה או קיבלו יחס מיוחד בהורדת המכסים, ובסוף כלי של מכס הוא כלי אחד, שעשו ממנו המון המון רעש, אבל הוא כלי אחד של לייצר תחרות. והדברים החליפיים לאותו מכס שלהם לא שמים מספיק דגש, הוא ההתמקדות המשמעותית ביותר שצריכה להיות על הפרק, ואני חושבת שהעיסוק באיך מחזקים את חקלאות ישראל, לאן הכסף ילך, איך מאזנים, וזה לא רק בזה, זה גם בנגר ובמים, ובתוכניות הניקוז שלנו, שגם שם יש 1.5 מיליארד, אתמול אולי קראתם, ותוכנית אסטרטגית לאומית שביקשנו שהיא תהיה בהובלת משרד רוה"מ, ובהיבטים רחבים נוספים. אני גם מסכימה עם מה שאת אומרת כמובן על האירוע האזורי, העיסוק, יש גם עיסוק מאוד רציני, עיסוק מאוד רציני, אני רוצה רק להגיד, עיסוק מאוד רציני בכמה אנחנו מייצאים תפוזים או אבוקדו, ובסוף ישראל לא תאכיל את העולם, לא באוכל, לא במוצרים סופיים, אלא אולי בידע, בשיתופי פעולה. ישראל היא אב ענק של חדשנות, והיכולת של להכניס את ה-400 סטארט-אפים והרעיונות שנמצאים לתוך השטח בלי כסף, זה לא קורה. שנייה, נעמה, אני מתנצלת, אני עוצרת אותך. אני אומרת, יש הרבה מה לומר. אני רוצה לשאול שאלה אחת קצרה עם תשובה קצרה, ואחר כך לתת גם לפאנליסטים האחרים לדבר. אותי מעניין, האם בקבלת החלטות, משרד החקלאות שם דגש על היכולת של ישראל להמשיך ולשרוד גם בלי יבוא? חד משמעית. חד משמעית. אתם יודעים מה, דיבור פה על ביצים, המאבק בין ייצור יותר ביצים לישראל, לבין יבוא, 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 שאני פשוט מנסה להעביר את המסר, ויכול להיות שאנחנו מנתחים אחרת, גם עמית אולי התייחס, ויש לנו תפיסות עולם אחרות, אבל העיסוק שלנו בחיזוק החקלאות הישראלית הוא בסיס הרפורמה. נכון, יש תחרות. אני אומרת לכם שבקצב של הורדת מכס בשתי הפעימות האחרונות, גם החקלאים היא לא מזיזה. התקציבים, ההשקעות, הפוקוס, העיסוק של כולנו פתאום שזה הפך על השולחן, הוא הדבר המרכזי והעיקרי, והחיבור הזה שאנחנו מייחסים בין
חקלאות לקיימות לסביבה, שהוא עמוק בתהליכים של תוכניות העבודה כבר עכשיו, שמזיזים ספינה, וספינה ממשלתית זה, כמו שאני אומרת, זה לא ככה ספינה במים רגועים, זה לקחת ספינה במים צמיגיים ולנסוע איתה על פדלים ולכוון אותה בהגה. וזה סיבוב מאוד גדול, וחד משמעית התשובה היא חיובית. אוקיי, אז קודם כל אני שמחה לשמוע, ואני רואה שלעמית יש הרבה מה להגיד, אז עמית בבקשה. כן, יש לי הרבה מה להגיד. אני חושב שה... יש קונצנזוס מקצועי. נעשה פה משאל של אנשי המקצוע, מהאקדמיה, ממשרדי הממשלה, מגופים שונים, מההיבטים הבריאותיים, הסביבתיים, הכלכליים, התזונתיים, כולם, יש קונצנזוס מקצועי שישראל, כמו כל מדינה אחרת, חייבת חקלאות מקומית חזקה, מפותחת, ושהרפורמה שמשרד החקלאות מוביל לא תוביל לזה. למעט משרד החקלאות ומשרד האוצר. עכשיו, זה דיון שמתמשך עוד מעט זה שנה מאז שמשרד החקלאות הציג את הרפורמה. עכשיו, זה לא סתם שהרפורמה לא מצליחה לצאת לדרך כמו שרצו שהיא תצא. זה לא בגלל לובי חקלאי אימתני. זה בגלל שיש נתונים, זה בגלל שיש ניתוחים, זה בגלל שיש מודלים שמראים, מה הולך לקרות. עכשיו, נתונים הם תמיד לא מדויקים, והם תמיד לא מלאים, ואין תמונה מלאה. אבל עדיף תמיד לבחון את הדברים לפני שיוצאים לדרך, ולחשוב שלושה צעדים קדימה, ולא בעוד 10 שנים. בעוד 20 שנה, כשהילדים שלנו והנכדים שלנו יצטרכו את המזון ונזכר בזה פתאום ונגיד לאן נעלמה החקלאות הישראלית ונחשוב שנלחץ על כפתור ואפשר יהיה להמציא אותה ברגע אחד, חקלאות לא עובדת ככה. אמרה נכון נעמה. מי זה פופוליזם? 100%. אולי. אמרה נעמה. אבל זה פשוט בלתי. זה אי אפשר לשבת כאן. לא, אי אפשר לשבת. לדבר בסיסמאות ללא נתונים. מצטערת, אני מצטערת לעצבן את הקהל. אני שומעת שכולם באותו שיח, ואני לא אתן לו לקרות לא כל עד אני פה. אתם יכולים או לשמוע את התשובות. זה כמו לנהל דיונים בכנסת, ולקחת עיתונאי, שהוא עיתונאי צרכנות, ולהגיד לי, הנה האמת, פופוליזם קיים כל יום. נעמה, שנייה. מה שאני רוצה, עמית, אם אתה יכול לתת נקודות קונקרטיות שנעמה יכולה לענות אליהן ולא לדבר באופן כללי, אז אני אשמח. אז הנה, נעמה אמרה נכון שניתוח, שמחקרים, שהם מופ, זה עניין של טווח ארוך. הם לא קורים מחר בבוקר. והתוצרים שיש לנו היום הם תוצרים של מחקרים מהשנים הקודמות. עכשיו, יש סדר של דברים נכון להוביל. קודם מחזקים, קודם משקיעים, קודם חוקרים, הפירות, תרתי משמע, אנחנו נראה אותם בעוד, במקרה הטוב, 5 שנים, במחקרים יותר ארוכי טווח, נראה את התוצאות האלה בעוד 15 שנה, בינתיים אנחנו צריכים אוכל, אנחנו צריכים תזונה. הרפורמה, אני חושב שהחקלאות חייבת רפורמה, כי הכספים שלא הושקעו, והלוואי שהם יושקעו, הם עדיין לא בתקציב המדינה. אני מקווה שהם יהיו, אבל אני מקווה מאוד שהם יושקעו. אני אומרת דבר אחד שהוא אמת. אז אל תגידו שהם לא בתקציב, אי אפשר לדבר. אני מקווה מאוד... מתחיל מיקרופון. ולדבר שקרים. אני מקווה מאוד... בתקציב. רגע, רק שנייה. קודם כל, נעמה, קחי מיקרופון אם את מדברת. אני מקווה מאוד. ודבר שני, אני רוצה שזה לא יהיה ויכוח. אלא אם כן יש סברה שאני לא דוברת אמת. לא. בחדר הזה, הכספים נמצאים בתקציב המדינה. כולל אגב התקציבים לקדם את ענף הביצים. כולם בתקציב כבר. נמצאים שם בספר התקציב, בסיכום התקציבי של משרד החקלאות. ואלא אם כן מי שחושב כאן שאני לא דוברת אמת, אני אשמח לשמוע את זה. אני מקווה... ואני יכול להסתיים מבחינתי, אז זה העובדות. אני מקווה מאוד. ושום דבר אחר לא יקבל אותו. רגע. אז קודם כל אני לא חושבת, אין פה ניסיון... ניתוח שנעשה, כן? על ידי פרופסור עידו קאן ופרופסור ישראל פינקלשטיין מאוניברסיטה העברית. מודל שהם בנו ב10 שנים האחרונות, צעד אחר צעד, בדק... כן, אוקיי, עידו יציג. בדק מה הולך לקרות כתוצאה מהרפורמה.
הוצגו הנתונים, הוצגו לשר החקלאות ולמנכ"לית החקלאות, הוצגו לשר האוצר, הוצגו לכל מי שרוצה, הוא לא מושלם, חסרים בו דברים, אבל הוא מראה באותות ובמופתים מה הולך לקרות לחקלאות הישראלית מחר בבוקר, לא בעוד 15 שנה, כשהמחקר שאנחנו צריכים אותו ייתן את הפירות שלו. ולכן אנחנו רוצים אחריות. אף אחד, אני בטח לא חושב שמישהו רוצה להרוס את החקלאות הישראלית, אבל לפעמים מחוסר מחשבה מספקת, אנחנו יכולים למצוא את עצמנו במציאות הזאת. בואו נסכים רגע, רגע, בואו נסכים שאין פה אף אחד שרוצה לפגוע, נעמה, בואו נסכים קודם כל שאין פה אף אחד שרוצה לפגוע, נעמה, רק רגע, אנחנו חייבים לתת, תשובה על המודל. דיברת, אני חייבת לתת גם לברד לדבר, אני רק אגיד שאני חושבת שאנחנו יכולים להסכים על זה, לאף אחד אין פה אינטרס לפגוע בחקלאות, אני חושבת שגם משרד החקלאות וגם... נוגה, חייבים מילה על המודל. שנייה, אני אתן לך, אני אתן לך. רגע, אני אתן לך. נוגה, אם אין עניין, אני חייבת... נעמה, אני אתן לך, רגע. אני אתן לך. מדברים על מודל. שנייה, אני אתן לך. אם אין עניין, תגידי לי. יש עניין ואני אתן לך לדבר. אני רק רוצה להגיד שאני חושבת שיש פה חילוקי דעות. החילוקי דעות הם מקצועיים. זה לגיטימי שיהיו חילוקי דעות מקצועיים. צריך לדבר בכבוד אחד לשני ולראות איך אפשר לפתור אותם, להבין למה יש חילוקי דעות. אני לא חושבת שיש פה מישהו שמנסה לפגוע בחקלאים, בטח שלא משרד החקלאות, ברור לי שהמוטיבציה היא מוטיבציה חיובית, אבל צריך לראות למה יש חילוקי דעות ולנסות לגשר ביניהם, ואני רוצה לתת לורד להגיב. תודה רבה. אני דיאטנית קלינית, אפידמיולוגית חברתית וגילוי נאות, גם אני בת של חקלאים. ומאוד התחברתי לדבריו של רם בן ברק, כי אחד הזיכרונות הראשונים שלי זה הניסיון שלי להגיע לטירס ללא הצלחה. אני רוצה לקחת אותנו לעולם של טרנזיציה תזונתית ברשותכם לתחילת המאה שעברה במדינות אחרות, לאתיופיה, למקסיקו, להודו. אם אנחנו נסתכל לנתוני צריכת מזון של האוכלוסיות האלו, שאגב נתוני ה-BMI והתחלואה של ה-non-communicable diseases שם היו מאוד נמוכים, אנחנו רואים food diversity מאוד נמוך, 30-40 בערך מוצרי מזון ש... ככה אוכלוסייה צריכה. אם אנחנו היום נסתכל בישראל, אני אעזוב רגע את העולם, על ה-FFQ, ה-Food Frequency Questionnaire, זאת אומרת אותו שאלון מאוד מפורט, שמכנס לקטגוריות מזון, את קבוצות המזונות הדומים יחסית בישראל. המקוצר ביותר מגיע לנדמה לי 110 פריטים או 114. כלומר, אין ספק שהאושר, הקדמה וככה להביאו למגוון מזונות הרבה יותר גדול, ויחד איתם, וקשורים אליהם, ההשמנה והמחלות הכרוניות וכך הלאה. אנחנו כולנו בני אדם, מי שיש לו תיאבון בריא והוא בריא בנפשו, ככל שיש לך יותר מגוון, אתה אוכל יותר. וזה מביא אותי לשאלה, אני חושבת, המשמעותית בהקשר הזה, של איזה מזון צריך להיות במדינה. ואני חושבת שאם אנחנו מסתכלים היום על הכיוון של הרפורמה, שהיא מבורכת וחשובה, בשנים רבות לא נעשה דבר כזה, ואני חושבת שכל שינוי הוא שינוי קשה, שיש לו הרבה שותפים והרבה אינטרסים מנוגדים, וזה בסדר, כל עוד הם על השולחן. אז זה, בישראל חקלאים יודעים לעבוד לפי מו"פ, תמיד עבדו עם מכון וולקני, עבדו עם המו"פ, קיבלו הדרכה מה לגדל, איך לגדל, כל מיני דברים כאלה, וזה מצוין. אבל השקעה שתהיה רק בטכנולוגיה או רק בתשתיות או בעיקר בדברים האלה, היא חושבת שיש קומפוננטה אחת חשובה שהיא לא מספיק מטפחת, אני אומר, והיא החקלאי וההון האנושי והידע. כי אם אני מסתכלת על הסבים שלי, ההורים שלי וכך הלאה, היום אף אחד מאיתנו הילדים, למרות שהמשק של ההורים שלי עדיין עובד, הם אנשים, ברוך השם, בני 80, והם מתעקשים לעבוד, אף אחד מאיתנו לא רוצה לעבוד שם. לא כי אנחנו לא אוהבים את החקלאות, אנחנו מאוד אוהבים את זה, אבל זה לא רווחי, זה לא כדאי, זה לא הרבה דברים אחרים, כי המים נורא יקרים, כי העובדים נורא יקרים, כי יבוא ייפתח עוד מעט, כי וכי וכי. אז אם אנחנו כמדינה, יש לנו שולחן עגול ויש לנו healthy and all policies, ואנחנו רואים ערך בלשמור על הבריאות והקיימות והחוסן כמובן הביטחוני שלנו, שאין צורך להכביר עליו מילים נוספות, אז אנחנו רוצים לכולנו שמירה על הידע שמאפשר לנו בכלל לייצר מזון, כי זה עוד מעט לא יהיה.
זאת אומרת, כמו שההורים שלי הם באמת בני 80, יש גם עוד איזה, דעת מה, 10 חקלאים אחרים מבין 200 בתי אב ביישוב שלהם, שנותרו עדיין חקלאים. זה הולך ונגמר, זהו, זה הרכבת האחרונה מהבחינה הזאת. מילה נוספת רק, אני חייבת להגיד על המים, כי לא נאמר פה מספיק, בהקשר של המים והאיכות שלהם, ההשפעה שלהם על המזון והכמות שלהם, וההקשר של זה להסכמי הביטחון שלנו והסחר שלנו עם ירדן וכל הדברים האלה, אנחנו יודעים שהמים זה וקטור משמעותי ביותר, גם למינרלים, גם למשל תרופות ושאריות של תרופות, כי היום אנחנו משתמשים בעיקר במים המותפלים, ואני חושבת שהאוזניים שצריכות לשמוע את זה פה, צריכות לשים טוב לב מדוע ישראל נותנת את המים המתוקים שלה לירדן ולא משתמשת בהם ומשקה את כל אזרחינו במים מותפלים, שההשלכות שלהם עוד ילמדו דורות ארוכים גם על החקלאות וגם על האנשים. תודה רבה. תודה ורד. אני רוצה, נעמה, אני רוצה כן להעלות שאלה ואחר כך, מה? דווקא על מים, זה באמת... אז אני רוצה כן להעלות שאלה אלייך. ואחר כך אנחנו נעבור לדורית לסכם. אז אני חושבת שדיברו פה אנשים דווקא לא במסגרת התפקיד שלהם, אלא במסגרת ההיסטוריה המשפחתית שלהם. ומה שעלה מהדברים של כל... בת של חקלאי מעמק חפר. מצוין. נחדה לחקלאי מעמק חפר. היה לו מכסת ביצים ומשק. אז אני רוצה, שנייה, אני רק לשאול את השאלה, אני רק רוצה לשאול את השאלה, מה שאני אומרת, זה שבואו נצא מנקודת הנחה שהרפורמה בחקלאות היא אכן כמו, רק שנייה, נעמה, תקשיבי רגע, בואו נצא מנקודת הנחה שהרפורמה בחקלאות היא אכן באה להיטיב עם החקלאים ולחזק את החקלאות בישראל, זה איכשהו לא עובר לחקלאים, את לא מדברת פה עם לובי שלילי, את מדברת פה עם אנשים שההורים שלהם הם חקלאים, והם מרגישים שהחקלאות מתמוטטת, והם מרגישים שהרפורמה לא הולכת לעזור להם. אז או שיש פה איזושהי בעיה של תקשורת, או יחסי ציבור, או יחסי ציבור, או משהו כאן, משהו כאן לא עובד. נכון, לא עובר. לא עובר, לא עובר. והשאלה, מה ולמה זאת התדמית שיש, ואיך את רואה את הדברים אחרת? אני רק רוצה להגיד ביחס למה שאמרו הנשות המקצוע, באמת, אם לא נתייחס לעובדה שקהלים שלמים במדינת ישראל לא אוכלים פירות וירקות ולא צורכים אותם כי זה יקר או שאין ידם משגת או שהחובה שלנו לדאוג גם לזה. זאת אומרת, העיסוק של הרפורמה ביוקר המחיה ובנגישות של פירות וירקות ובכמויות הוא משהו שחייב להיות על השולחן ואנחנו חייבים להתייחס אליו גם ביחס למה שאת אמרת וגם ביחס למה שאת אמרת וזה חלק מהעיסוק. כי משרד החקלאות הוא לא משרד רק החקלאים, הוא משרד של אזרחי מדינת ישראל כולם, כל 9+ מיליון. שצריך לספק את ההיצע. וזה חלק, אגב, מיצירת תחרות ומה שהיא גורמת, כי עובדה שלאף אחד אין פה בעיה לכאורה, גם בשורה הזאת, או בהקשר של השלמת הביצים מייבוא. זאת אומרת, מייצרים פה ונשלים מייבוא. אז הנושא הזה הוא נושא רחב. אני חושבת שיחסי ציבור של הרפורמה, תראו, אני לא יש את יחסי ציבור מי יודע מה, וכנראה אני גם לא יהיה לעולם. ויכול שפה נפלנו, זאת אומרת, בהעברת המסר, כי בסוף עם השיח, עם החקלאי הבודד שאנחנו עושים הרבה כאלה, וההסבר הפרטני, המסר כן עובר. ושוב, בין לובי, סיסמאות, פופוליזם, לבין מה שצריך בשטח, כי גם אם אני היום בשיחות הכי מתקדמות במסע ומתן בהסכמה, עם שוב, עם גורמים שהם לפעמים גם בעלי אינטרסים, עם השיח האחרון בערך על השולחן, או איך משפרים את נושא של מחירי המים, והוא חייב להיות על השולחן וגם לקבל מענה, ואני מאמינה שהוא יקבל מענה, ויש לנו כמה מחשבות ופעולות בנושא הזה, אז אני חושבת שאם זה הסוגיה האחרונה שנשארה, וברור להם המענקים, וברור את הצורך בכל המקום הזה, כולל תמיכה בחקלאים חדשים, אנחנו נכנסנו לתוך מצב שבאמת חקלאים הם בגיל ממוצע של 65 ומעלה. סליחה, ואם לא נטפל בגיל החקלאים, ואגב, חדשנות מכניסה, טיפול בכוח אדם וצמצומו, שזה באמת... אולי המודל של שוויץ לתת סובסידיה לחקלאי, כדי שיהיה חקלאי, כי זה ערך למדינה. אז הסובסידיות, התמיכה הישירה, חלקה היא לגמרי ערכית, באמת. הערך של עיבוד האדמה ושמירה על האדמות הוא בכלל לא נתון במחלוקת. אנחנו קצת מדברים פה יותר, זאת אומרת, אנחנו כבר במילה אחרי הערך שהוא ברור לכולנו כתנאי סף, אנחנו מדברים על התוצרת, על הכמות, על האיכות,
על כמה מגדלים לטון עגבניה, אם במדינות אחרות כבר עקפו אותנו ברמה של מספרים מאוד מאוד גדולים, ואנחנו מאחור. והסוגיה של המים, שהיא סוגיה מאוד מאוד חשובה, כנראה הסוגיה האחרונה שנשארה פחות או יותר פתוחה בינינו לבינם. אני חושבת שבעברת המסרים אנחנו צריכים לעשות יותר, ואנחנו משתדלים יותר, כי באמת שיח של ממשלה עם שטח הוא דבר שאני עוסקת בו הרבה שנים, ולהנגיש את המידע, ובאמת אני חושבת שצריך להבדיל בין הלובי, מה ששומעים בעיתון, לבין השיח עם החקלאי הבודד. אני רוצה לתת רגע לדורית להגיד כמה מילים, ואחר כך אני רואה שכולכם רוצים נורא להגיד, אז כל אחד שיחשוב על המשפט מחץ לסיום שלו, ואנחנו יוצאים להפסקה, אז דורית, בבקשה. מה אני צריכה להגיד? אם את רוצה עוד להגיב על משהו, ואם... אני אמורה לסכם, אז אולי אחרי, נכון אם אני... אוקיי, אז בואו כל אחד, אבל באמת משפט, כי אנחנו צריכים לצאת. רק פשוט להגיב, אני... הסיפור הזה עם ירדן, ירדן היא עוגן אסטרטגי של מדינת ישראל, וזו שאלה מאוד בניהול סיכונים של איפה משאירים את המים, יש פה שאלה של ניהול סיכונים, אבל אני כן אגיד שבטווח הארוך זה נכון, כי מסתכלים על 2040 ועל צרכי המים של מדינת ישראל, והתושבים הפלסטינים שבארץ ישראל, קצת מזה בסדר, וכנראה שלא יהיה אפשר להמשיך להעביר את המים האלה, ולכן צריך לחשוב, אני באמת, אם זה משהו בסכם, יש לי הרבה הצעות להסתכל, ישראל, ויש פה אנשים עם הפוד-טק ואיחסון מזון ומאגרים אסטרטגיים והעברות של אין-קיינד, ויש המון דברים שאפשר לעשות באזור, אבל אני חושבת שעכשיו הייתה פה פסגת הנגב, נכון. ודיברה על מסגרת ביטחונית, ארכיטקטורה ביטחונית אזורית, ובמקביל לחשיבה על איך מתמודדים עם מדינות האזור על איראן, אפשר לפתח מסגרת חשיבה יעילה בהבטחת ביטחון מזון, שבו לישראל יש הרבה יתרונות, גם אם לא תתקן את האזור, אבל זו חשיבה שהיא לא פחות חשובה, ותתרום לביטחון פה, ולצערי, אני לא שומעת אותה כרגע, אבל אני מקווה שבזכות פורומים כאלה אפשר יהיה לקדם אותה. תודה. עמית, אתה רוצה? זה לא עניין של יחסי ציבור, זה עניין של נתונים ואסטרטגיה. והנתונים והאסטרטגיה מראים דברים אחרים. ולכן, ואני לא מכיר דרך אגב את זה שנושא המים הוא האחרון שנשאר במסע ומתן, מכיר דברים אחרים לגמרי, אבל אני לא זה שכמובן מנהל את המסע ומתן. אני חושב שבגלל שהרצון של כולנו, זה שגם לילדים שלנו ולנכדים שלנו, יהיה מזון טרי, בריא, שמיוצר פה בישראל, לא רק בישראל, אבל מיוצר גם פה בישראל, צריך להיות מאוד מאוד אחראיים ויסודיים בנתונים שעליהם מסתמכים, ואני יכול להגיד שבכל לפחות המפגשים שאני הייתי בהם סביב הרפורמה, ובדרך כלל זה הפוך ממה שמוציאים החוצה, מי שהגיע עם נתונים, עם ניתוחים, אלה החקלאים. וזה לא טריוויאלי. עבדתי הרבה שנים בממשלה, לממשלה יש נתונים, היא יודעת לעבוד בניתוח אסטרטגי ולהציג מודלים ולהראות מה יהיה בתרחיש כזה או אחר. הציבור שמולו, שהוא כמובן מפחד להיפגע, אז הוא תמיד זה שקצת יותר דואג, אבל כשהוא זה ששם על השולחן את הניתוחים, את הנתונים, את המודלים, זה אומר שמשהו בעייתי בבסיס של הרפורמה. תודה עמית. נעמה, משפט אחרון לסיכום. לעניין המודל שמשרד החקלאות כנראה תמך ובנה אותו, אני בטוחה שהם יספרו לכם את זה, כאשר באים לי מודל שמתייחס רק לצד של היבול, ללא הצד של מענקי המדינה, ומודל שיודע... זה לא נכון, נעמה. בסדר, אבל ישבו מולי וזה מה שהציגו לי ולשר, אני מקווה שמאז נכנסו נתונים, יודעים אפילו לשקלל עובדים, יודעים לשקלל את ה... נתוני צד שני, גם לעניין הנתונים, גם במשרד מחזיקים נתונים, חלק מהנתונים שלהם הם נתונים שלנו, אבל אנחנו לא פה בוויכוח חברי, בסוף אני מכירה את עמית הרבה שנים ומחבבת אותו מאוד. הממשלה מתנהגת פה באחריות, נעשה פה שינוי, כמו כל שינוי, כמו כל שינוי שאנחנו נעשה בחיים, הקטן והגדול, זה שינוי שהוא קשה, זה שינוי שהוא מטלטל, זה שינוי שבסוף מטרתו היא לחזק ולהכניס יבוא. היום לא נכנסים פירות וירקות כמעט לישראל. בגלל השמיטה עושים פה מאמצים מיוחדים להכניס פירות וירקות בגלל אוכלוסיות מסוימות, אבל האיזון הזה הוא משהו שאנחנו צריכים לקדם ולשמור, אבל גם לדאוג שלכל ילד במדינת ישראל
יהיה יכולת להורים שלו לקנות בשבילו פירות וירקות, ואם יש אוכלוסיות שלמות שמודרות מהעולם הזה, אז שינוי חייב לקרות. ורד, משפט ודורית. אולי דורית? דורית, מצוין. אז דורית, בבקשה, משפט לסיכום. אני פשוט מתרשמת פה שיש כמה בעיות. בעיה הראשונה זה להסכים על גוף המידע שמהווה את הבסיס לקבלת החלטות, ואולי אחת ההחלטות שיכולה להיות לצאת מכאן, זה לעשות דיון מושכל עם המידע. אני חושבת זה שקוף, ידוע ומשתף גם. אני חושבת שזה דבר אחד. מהשיח ושיג קלטתי. הדבר השני שמאוד אהבתי זה השכונה. ואני חושבת שאנחנו, אני באה מהמבט הגלובלי, אבל השכונות הן מאוד חשובות גם במבט הגלובלי, כי כשאנחנו רוצים לגונן על עצמנו, אם זה הקורונה ואם זה שפעת העופות, אנחנו תמיד מתחילים בלוקלי, שכונתי, גלובלי. ופה אני מגיעה לאיזו סתירה בגוף הסרט שאני רואה שאיפשהו אולי ישראל גם צריכה לתת את דעתה, ואני פונה לנציגי הממשל, כדי שזה יהיה כמשל אולי, וזה השאלה. בקורונה אני רואה שישראל לא רצתה או בחרה באסטרטגיה מסוימת של התגוננות מקומית, פנימית, ברורה מאוד, של המדינה עצמה, ללא בעצם החלפת הכלים עם מדינות בשכונה, עם מדינות בעולם, אלא מפה לשם באיזשהו שלב נעשו מאמצים, אני לא מזלזלת בהם, אבל אני חושבת שבגדול אנחנו רואים את זה, אנחנו רואים את העניין של הפליטים מאוקראינה, שוב, שכונה הופכת להיות משהו מאוד קטן, מצומצם, כשאנחנו מתייחסים למזון, למרות שאנחנו באמת פה צריכים לדאוג לשכונה, אנחנו פותחים ונפרצים. מה קורה פה? על זה הייתי אומרת שצריך לתת חשיבה ולראות את האיזון וההרמוניה שבין הדרכים שאנחנו מובילים כמדינה, כאזרחים, ואני חושבת שאתם עושים עבודה, אני אומרת, אני בחוני המעגל, התעוררתי אחרי 17 שנים ובאתי לכאן, אז אני בטוחה שהכל יסתדר, רק צריך כרגע לשבת, לדבר ולהסכים. אז בנימה האופטימית הזאת אנחנו יוצאים להפסקת קפה, נודה לכל הדוברים, תודה רבה. היה מעניין מאוד.